שלום, ברוכים הבאים, ערוץ טוב, מלחמת חרבות ברזל. אנחנו ממשיכים היום בשידור חי. נמצא איתנו היום אורח מיוחד, עטא פרחאת, שלום. שלום. יושב ראש המועצה הדרוזית הציונית. יהיו לנו גם אורחים נוספים בהמשך, ונדבר על עניינים הבוערים שקשורים לעדה הדרוזית, אבל לא רק. ונפתח בחסות, אם אפשר. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. אז כדי להביא את הקולות הצלולים, ברורים, מעמיקים, אינטלקטואליים כאלה ואחרים, אל העולם הרחב, באנגלית, בשפות מרכזיות אחרות, אנחנו צריכים לדבר ולתרגם. הדברים האלה עולים לא מעט כסף, אז נשמח מאוד אם תהיו נדיבים לרגע. מתחת לנגן אפשר לראות את הפרטים, איך אפשר לתרום ולהפוך לחלק מחזית יהודית, חזית של הסברה בינלאומית, חשוב מאוד בימים האלה ובכלל. תודה רבה מראש. עטא פרחאת. אתה רוצה להתייחס לסוגיה שבעיקר מעסיקה אתכם בגלל האזור הגיאוגרפי ובגלל הניסיון הצבאי שלך. אני שואלת, לו אתה בין מקבלי ההחלטות עכשיו, יש ויכוח מר, מה צריך להיעשות מבחינת הגזרה הצפונית? להמשיך לספוג, אני כבר לא יכולה לקרוא לזה טפטופים, כי זה כבר לא טפטופים. תראי, אני בצבא שלי, כשהייתי חייל, למדתי כמה דברים. דבר ראשון, לחתור למגע. כן. ושאנחנו חותרים למגע, אנחנו מחסלים את האויב, ואחרי שמחסלים אותו, מבדים הריגה. היום כבר עושים נטרול, לא מבדים הריגה. נכון. הצבא הוא חושב פרוגרסיבי, הוא לא חושב מעשי, לצערי. יש לזה מחירים. זה השפעות של הקרנות הזרות, השפעות של ליברלים, דמוקרטים, שהם לא רוצים לנצח, הם חושבים במושגים מערביים. ולמדנו עוד דבר, שלגדר של הגבול עם מדינת לבנון, כל מי שמתקרב לשם, דמו בראשו, חסלים אותו. זה מה שלא הבנו בדרום? זה גם מה שלא הבנו בדרום, ומה גם שלא הבנו בצפון. זה הדברים שהצבא הוא, יש לו, הצבא הסדיר אני מדבר. אני לא מדבר על כוחות המילואים, כן. כי כוחות המילואים באים מההתנחלויות, באים מהיישובים הדרוזיים, באים מעיירות הפיתוח, באים גם מהקיבוצים, באים מהמושבים, ולכן שאנחנו לוקחים את כוחות המילואים, אז יש פסיפס רעיוני, יש מוטיבציה אדירה לנצח את האויב. כוחות הצבא שנכנסים אליהם כל מיני מרצים או מרצות שהתחנכו על ברכיה של הקרן החדשה, של מדינת כל לאומיה, של להכיל, של לא לנצח, של בנות בקנה ופרחים בצריח, אז, ומערבים עם הצבא. היה לי פעם מפקד, קראו לו אפי איתם, בקורס מ"פים. כן. איש משכמו ומעלה. בהחלט. ואמר לנו דבר אחד. הוא עשה לנו הרצאה בשעה 6:30 בבוקר, ואמר, אסור לצבא לערבב את המטרות. יש לך מטרה אחת ברורה, וזה התפקיד של הצבא, להתכונן למלחמה כדי להכריע את האויב, נקודה. עכשיו, באים, לוקחים את ראש אג"ת, לטפל במשא ומתן עם הערבים שחיים ביהודה ושומרון. אז כבר, זה לא להכריע את האויב, זה כבר דברים אחרים. למה לא המועצה לביטחון לאומי עושה את זה? למה הוא צריך לעשות את זה? Okay. ואז שהצבא מתפלל לשלום, אז הוא כבר שכח את המלחמה. הצבא צריך רק להכין את עצמו למלחמה. זה הצבא, בשביל זה עם ישראל, את ואני וכולנו משלמים מיסים,
למדינת ישראל כדי שתכין אותו היטב ליום הדין. ואם הוא לא מוכן ליום הדין ולא יודע להרוג את האויב, אז כולנו נכשלנו. הסוגיה של ערביי ישראל, יש חשש לא קטן, כולם זוכרים את שומר החומות. ויש עכשיו את לא המתנה חלילה כציפייה, אבל הפחד לראות התקוממות, אתה מאמין שנראה גם בתוך גבולות ישראל, אם חלילה תתרחב המערכה? תראי, יש בתוך ערבי ישראל אזרחים נאמנים, שאפילו גם שירתו את המדינה, חירפו נפשם למען המדינה. אני מכיר כאלו גם שהיו בשירותים החשאיים מעבר לגבולות המדינה, ואני מצדיע להם. ויש גם כמות לא מבוטלת שלא מכירה במדינה, אפילו בוגדת במדינה, אפילו עושה פעילויות למען החזרת התושבים לכפרים שהגלו מהם ב-48, והם לא שמאל קיצוני, הם בוגדים במדינת ישראל. והשב"כ צריך, לאותם עשבים שוטים אלו, לא לכולם, חלילה, אני מדבר על אותם עשבים שוטים. אני מתכוונת אליהם. והשב"כ ב-2000 נתפס לא מוכן. למה? כי לא היה לו כיסויים בסיסיים על למה? כי הייתה אופוריית השלום, אנחנו אחרי אוסלו, אנחנו עכשיו כולם, אנחנו חיים בשוויץ, זהו. ונתפס ב-2000 לא מוכן. ואנחנו זוכרים מה קרה. 12 אזרחים ישראלים נרצחו, אנשים פחדו לנסוע, ואנחנו אסור לנו לחזור לאותם ימים. אנחנו צריכים לאתר אותם. ב-2020 אתה מתכוון. אנחנו מדברים על שומר חומות. לא, אני מדבר על שנת 2000, שאריאל שרון עלה להר הבית. אוקיי. ואז השב"כ אז נתפס לא מוכן, ולא היה לו כיסוי למה שקורה בשטח, ולא ידעו לאיפה לגשת ולאן לגשת. על זה אני מדבר. ב-2020, שומר חומות, זה סיפור מספר 2. בעיניך זה סיפור מספר 2? בוודאי, זה סיפור מספר 2. עכשיו, אם לא עושים דבר אחד, ואני אסביר אותו, אם לא אומרים ומכתיבים משפט שהוא מדיניות של ממשלת ישראל, עומק הזכויות כעומק הלויאליות למדינה, אנחנו לא נראה רק שומר חומות 2, אלא אנחנו נראה בית לחיה ביפו ובנצרת. עד כדי כך. חד וחלק, מה, לא רואים את זה? תפרוט את זה מעשית, מה היית עושה? כשאתה רוצה להשוות את העומק של הזכויות. עומק הזכויות שיקבל הערבי שחי במדינת ישראל, צריכות להיות כנגזרת מעומק הלויאליות שלו למדינה. ואיך תתבטא הלויאליות הזו? איך תתבטא? להרים את דגלי ישראל בבתי הספר, במוסדות הציבור, שהערבי ישראל ילכו שירות לאומי, לשרת את האוכלוסייה שלהם, להפסיק עם הפשע המאורגן בכפרים, להתחיל להיות לויאלי למדינה ולדגל, ולא כל יום וחדשות לבקרים ולהגיד אנחנו רוצים להתבדל, אנחנו רוצים אוטונומיה, אנחנו רוצים לחזור לכפרים העקורים ב-48. נגמר הסיפור הזה. מי שלא ירצה לחיות במדינת ישראל ולכבד אותה כמדינת הלאום של העם היהודי, ולכבד את דגלה וסמליה והבירה שלה, הוא לא צריך להיות פה. הוא צריך להיות מחוץ למדינה, שישים את התעודת זהות שלו וילך. שירות לאומי, היית גם שוקל, כי אני שומעת אפילו יהודים שהתראינו כאן והעלו את האפשרות של גיוס של ממש לצבא, ולא רק שירות לאומי. תראה, יש לזה מורכבות לא פשוטה. אני מתקשה לגייס אנשים שיש להם, שהם מהאחים המוסלמים לצה"ל. זה לא נראה לי, זה שני עולמות שונים. כי מה? כי בסוף הוא עומד מול לא, מישהו כי עצם האמונה שלו, הוא לא ירצה שאת תחי פה. אז אני מגייס אותו לצבא? מה, אני נפלתי על הראש? אז זה משהו שאתה אומר, שאתה לא רואה את האפשרות הזו. תראי, עם ישראל
דרך אגב, אני רוצה להגיד משהו גם על הדבר הזה. כן. הם קוראים לממשלה עכשיו לקחת אחריות, לראש הממשלה לקחת אחריות. לקחת אחריות סבבה, יש להם אחריות. אני אומר לך, עכשיו יש להם אחריות. כן. אבל איפה לקחת האחריות על פשע אוסלו, שהכניסו פה 60,000 מחבלים ונתנו להם רובים, וסיכנו את כל המפעל הציוני בפני כיליון ומוות? אני יכולה להגיד לך שחלק מהאדריכלים של אוסלו אומרים עד היום שזאת לא הייתה טעות, רק לא נתנו להם להשלים את התהליך, ואם היינו נותנים להם, היינו רואים כמה נהדר היה פה. מה זה? אנחנו גם נתנו ועוד איך נתנו. איפה ההתנצלות של האנשים על פשע הגירוש? עכשיו, אני לא מדבר על המנוח ראש הממשלה, אריק שרון, זיכרונו לברכה. אוקיי. אני מדבר על האנשים שהיו רמטכ"ל, סגן רמטכ"ל, אלוף הפיקוד, האלופים שהשתתפו שם, הניצבים שהיו, מפקד האוגדה. אלו אנשים שביצעו את זממם של המנהיגים, שבאו וגירשו את היהודים מביתם, ואמרו להם שהקטיושות יגיעו לאשקלון ולנתיבות ולאופקים ולכל העוטף, ולא שמעו. והמשיכו בשלהם. והנה, אנחנו לא רק קיבלנו את עזה, אנחנו קיבלנו את קטיושות, ואחר כך הרשות הפלסטינית שהייתה שם תוך יום אחד התמוטטה, ועלה שלטון החמאס. יש קריאות שקוראות לתהליך כמו ההתנתקות, גם ביהודה ושומרון. אנשים אומרים, אני לא מתקשה להבין איך המודל עבד שם, שהם רוצים להעתיק אותו למקום אחר, אבל הנה, וגם לגבי הרשות, נשמעים קולות, ראינו את יאיר לפיד מתראיין, וגם אחרים, שכבר הכריעו את הכף בעצם, שכשאנחנו בתוך כדי לחימה, אומרים, עוד רגע זה יסתיים, ואבו מאזן יקבל, כן, אין ברירה, הוא ישלוט. מי שלא מבין שאדון מחמוד עבאס, כן. הוא מחבל עם חליפה של דיפלומט, הוא לא יודע מה הוא סך במזרח התיכון. זה איש שהוא מכחיש שואה, שהוא, אפילו אני עוקב אחריו ברעיונות שלו בתקשורת הערבית. בוא אולי תמקד את זה. מה הציבור שאומר, סליחה, זה לא חמאס, איך את לא מתביישת? זה משהו אחר לגמרי, ואני אומרת, אני לא כל כך מוצאת את ההבדלים. מה הם לא מבינים? אני אסביר. תראי, האו"ם הכיר במדינה יהודית ב-47, בכ"ט בנובמבר. נכון. הכיר במדינה יהודית, לא סתם מדינה, Jewish state, בארץ ישראל. אבו מאזן, מחמוד עבאס הזה, הוא לא מוכן להכיר במדינה יהודית עכשיו. הוא אומר, התראיין, הוא אומר, תקראו לה איך שאתם רוצים, מה אכפת לי, זה לא עניין שלי. הוא לא מוכן להכיר שיש פה מדינה יהודית. הם רוצים שתי מדינות לעם אחד, זה מה שהם רוצים. שתי מדינות לעם אחד. העם הערבי, זה מה שהם רוצים. זה מה שהם רוצים, ומי שעיניו בראשו רואה את זה. הרשות הפלסטינית מכינה צבא, מתאמנת. גם לא גינה, אגב, הוא לא גינה עד עכשיו את כל מה שקרה. הוא גם לא יגנה. גם לא יגנה, אתה אומר. ברגותי שהיה עם הפתח, כן. שהוא איש שלו, רצח 5 יהודים. הרבה שוטרים פלסטינים ביצעו פיגועים נגד מטרות ישראליות. אז לכן אנחנו לא יכולים להגיד לרשות הפלסטינית, רשות פלסטינית, זה רשעות בכל מובן המילה. זה אויב אכזר, מר ונמהר. אוסלו זה היה פשע, ההתנתקות, הגירוש, זה היה עוד יותר פשע, ומסירת המים הטריטוריאליים תוך כדי רמיסת כל הכללים הדמוקרטיים בצפון. לחיזבאללה, זה היה עוד יותר פשע, אבל כאשר יש לך מפלגת צלאח א-דין, שבראשה עומדת יועצת משפטית, שהיא מכשירה כל דבר לשמאל, ורודפת את הימין, זאת התוצאה שאנחנו רואים אותה. תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו מזמינים אתכם שוב לקחת חלק מחזית ההסברה היהודית הבינלאומית, ולתרום כדי שנוכל לתרגם, לדבב, לאנגלית, לשפות מרכזיות אחרות, את התכנים שלנו, את הקול הזה, היהודי, האינטלקטואלי, החד, הצלול, הלא מתפשר ולא מתנצל, כדי שנביא אותו אל הקהילות בעולם. אז הקישור כאן למטה מתחת לנגן. תודה רבה על הצפייה, על התרומות.
עד כאן ערוץ טוב, להתראות במשדרים הבאים בעזרת השם. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.